פרק ז'. בשנת חדה לבל שצר מלך בבל, דניאל חלם חזה, וחזווה רשה על משכבה, בדין חלמה חטב, רש מילין אמר. ענה דניאל ואמר, חזה הבט בחזווי עם לליה, וארו ארבע רוחי שמיה מגיחן לימה רבה. וארבע חיוון רב רבן סלקן מן ימה, שניין דה מן דה. קדמיתה כאריה וגפין די נשאר לה. חזה הבט עדי מריתו גפה, ונטילת מן ארעה, ועל רגליין כאנש הקימת, ולבב אנש יהיב לה. וארו חיבה אחורי, תניינה דמיה לדוב, ולסתר חד הקימת, ותלת עלעין בפומה, בן שינה, וכן אמרין לה, קומי אכולי בשר שגי. בתר דנה חזה הבט, וארו אחורי כנמר, ולה גפין ארבע די עוף על גבה, וארבעה רשין לחפתה, ושלטן יהיב לה. בתר דנה חזה הבט בחזווה לליה, וארו חיבה רביעה, דחילה ואמתני, ותקיפה יתירה, ושיניין דפרזל לה רב רבן, אכלה ומדקה ושארה ברגלה רפסה, והיא משניה מן כל חבטה די קדמה, וקרניין עשר לה. מסתכל הבט בקרניה, ועלו קרן אחורי זערה סלקת ביניהן, ותלת מן קרניה קדמייתה את עקרה מן קודמה, ועלו עינין כעיני אנשה בקרנדה, ופום ממלל רב רבן. חזה הבט עדי חרסבן רמיב, ועתיק יומין יטיב, לבושה כתלת חיבר, ושער רשה כעמר נקה, קרסיה שביבין דינור, גלגילו היא נור דלק. נהר דינור נגד ונפק מן קודמו היא, אלף אלפין ישם משונה, וריבו רבבן קדמו היא יקומון, דינה יטיב וספרין פתיחו. חזה הבט בדיין מן קל מליה, רב רבתה דיקרנה ממללה, חזה הבט עדתי כתילת חפתה, והובת גשמה, והיבת לכדת אשה. ושאר חפתה העדיב של תנהון, וארכה וחיין יהיבת להון עד זמן ועידן. חזה הבט בחזווה ליליה, וארו עם ענני שמיה, כבר אנש התהבה, ועד עתיק יומיה מתה, וכדמו היא הקרבו היא. ולא יהיב שלטן ויקר ומלכו, וכל עממיה ומיה ולשניה לא יפלחון. שלטנה שלטן עלם דילה יעדה, ומלכותה דילה תתחבל. את קריית רוחי ענה דניאל בגו נדנה, וחזווה רשי יבהלונני. קרבת על חד מן כאמיה, ויציבה אבעה מנה על כל דנה, ואמר לי ופשר מליה יהודענני. אילן חבטה רב רבטה די אינין ארבע, ארבעה מלכין יקומון מן ארעה, ויקבלון מלכותה קדישי עליונין, ויחסנון מלכותה עד עלמה ועד עלם עלמיה. עדיין צווית ליד צבא על חבדה רביעיתה, די הבת שניה מן כליהן,
דחילה יתירה, שינה דפרזל ותפרה דנחש, אכלה מדקה ושארה ברגלה, רפסה. ועל קרניה עשר דברשה, ואחורי דסילקת ונפלה מן קודמה תלת, וקרנה דיקן ועיינין לה, ופום ממליל רב רבן, וחזבה רב מן חברתה. חזה הבט וקרנה דיקן עבדה, קרב עם קדישין ויחלה להון. עד די אתה עתיק יומיה, ודינה יהיב לקדישי עליונין, וזמנה מתה ומלכותה החסינו קדישין. כן אמר, חפתה רביעיתה מלכו רביעה, תהווה וארעה די תשנה מן כל מלכבתה, ותחול כל ארעה ותדושינה ותדקינה. וקרניה עשר, מנה מלכותה עשרה מלכין יקומון, ואחרן יקום אחריהון, והוא ישנה מן קדמיה, ותלתה מלכין יהשפיל, ומלין לצד עילאה ימליל, ולקדישי עליונין יבלה, ויסבר להשניה זמנין ודת, ויתיהבון בידי עד עידן ועידנין, ופלג עידן. ודינה יטיב, ושלטני יהעדון להשמדה ולהובדה עד סופה, ומלכותה ושלטנה ורבותה די מלכבת תחות כל שמגיה, יהיבת לעם קדישי עליונין, מלכותה מלכות עלם, וכל שלטניה לה יפלחון וישתמעון. עד כה סופה דמילתה, ענה דניאל סגי רעיוני יבהלונני, וזיווי ישתנון עלי, ומילתה בלבי נטרת.